בשם השם נעשה ונצליח, בזכות רבינו הקדוש, בזכות רבי נתן, בזכות כל הצדיקים, עדינו יספוס היטיף תוך אפייה כי תלוסכו. אני אקרא פה בפנים, בקצרה, מה שקראנו כבר לפני שבועיים ושבוע, ונמשיך הלאה. הלכות ראשית הגז, הלכה ד', כן, כתוב בפסוק, וראשית גז צונחה תיתן לו, כי בו בחר השם. כי איתה בדברי אדמור ז"ל, שאפילו כשאדם מושך את עצמו מהרע לטוב רק כחוט השערה, הוא יקר מאוד מאוד בעיני השם יתברך. רבינו אומר שאפילו כשאדם מושך את עצמו מהרע לטוב, רק טיפה כמו חוט השערה, זה בעיני הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד יקר. למה? כי מחמת שאדם בגוף מגושם כל כך, בזה העולם הגשמי, כל כך, היות שאדם, שזה הנשמה הקדושה והתורה, נמצאת בכזה גוף מגושם כל כך, ועוד הגוף הזה נמצא בזה העולם הגשמי כל כך, אשר רבו כמו רבו המונים והמעקבים והמסיתים והבלבולים, על כן כל התקה והתקה שאדם ממשיך עצמו מגשמיותו לשם יתברך ולתורתו, אפילו רק איכות השערה, הוא יקר מאוד מאוד בעיני השם יתברך. זאת אומרת, מה זה דבר יקר? דבר שזה נדיר להשיג אותו. למה יהלום זה יקר? זה נדיר להשיג אותו, זה קשה להשיג אותו. אז מה שהדבר יותר קשה להשיג אותו, כך הוא יותר יקר. אם יהלומים היו כמו לחם, אז גם זה היה ככה זול כמו לחם. כל היקרות של היהלומים, זה בגלל שזה נדיר להשיג אותו. אז אותו דבר, עבודה של המלאכים זה כמו לחם. אין לזה שום קושי, זה כמו בחינה לחם ומים שיש פה בעולם הזה. ככה שווה העבודה שלהם למעלה. כאן אין שום קושי, זה לא קשה להשיג אותו. הקדוש ברוך הוא זה קל להשיג את זה. יש לו אין ספור של מלאכים, וכל מלאך עושה כאילו עבודות בלי שום בעיה. אין לו שום קושי. אז במילא, בעין הקדוש ברוך הוא, זה לא כל כך חשוב ויקר. זה כמו לחם ומים, שזה דבר מאוד מאוד מצוי, ובלי קושי. מה שאין כן, העבודה של האדם, שזה מונח עליו טונות, טונות של קשיים, ומתוך כל הקשיים האלו, הוא מתגבר משהו לכבוד השם. אז זה דבר מאוד יקר. זה נדיר לתפוס את זה. אז זה מאוד יקר. זה הסיבה שזה כל כך יקר בעיני הקדוש ברוך הוא. אבל העיקר השורה שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו, ובזה ראוי לאדם להחיות את עצמו, לשמח את עצמו, אפילו אם הוא כמו שהוא. ויאל תבין שזה מאוד יקר. הדבר שאתה נותן לקדוש ברוך הוא, אתה נותן לו אבן טובה מאוד, ששווה יותר מכל העולמות למעלה. וזה העיקר, זה האמת. רק אמרתי עוד נקודה, המשל הוא לא בדיוק כמו הנמשל, אבל אני מביא אותו בשביל החלק האחד של המשל. רואים במשל, אדם יש לו בסטה בשוק של ירקות, כן? כשאין קונים, זה בן אדם הזה מסכן, אין לו חיות, אין לו שמחה. מסכן, הפרנסה לא הולכת. אבל כשאתה רואה שיש מלא אנשים שם, ברוך השם יש הרבה קליינטים, אתה רואה כל הזמן הוא קופץ. הוא קופץ מהירקות, מירק זה לירק זה, מפרי לזה לפרי זה, הוא ככה קופץ, כזה מין מיומנות. איך שהוא זורק את הדברים לתוך השקית, שוקל, כל ככה. למה? הוא רואה איך הג'ובות מרופפים לו. הוא יודע, כזה קלנטורה, כל היום ככה ילך, יהיה לו איזה רווח של איזה 2,000 שקל ליום, זה טוב. אז הוא קופץ מאליו, הכל. אז רבינו אומר, וזה ראוי לאדם לחיות את עצמו, לשמח את עצמו. אדם צריך לעשות, רואים, כלי תשקורת. רואים בכלל, כל העולם, פרסומות, זה דבר שעובד טוב. אדם שמשקיע הרבה בפרסומות, אז חזקה שמוציא אחר כך את הרווחים, רווחים גדולים, שזה אדם שיש לו כסף, עיקר כספים, עיקר השקעה, זה מה שמשקיע בפרסומת. על הפרסומת זה אחר כך, כמה שאתה משקיע בפרסומת, ככה אתה מקבל אחר כך כפול. מישהו סיפר לי,
שאיזה מפעל קטן, לא משהו מיוחד, אבל יש לו קצת כסף. וכמה שהוא משקיע בפרסומת, כך הוא מקבל, כך הוא יוצא הרווחים שלו. משקיע מיליון דולר לשנה על פרסומת, אז הוא מרוויח מיליון דולר. זה עובד. ומה זה פרסומת? שטיפת מוח. סיפך שטיפת מוח. כל כמה דקות, כל הרחובות מלאים, יצא כזה אוטו, כזה דבר, וזה עובד. אפילו לאנשים אין להם כסף, היום יש כבר את הזה, את הישראכרט, את השלומים, וככה וככה, וכסף, אנשים קונים. זה המציאות. אז ככה אותו הדבר, גם פה, צריכים לעשות שטיפת מוח. שם מוצצים לך את הדם. זה דברים שאפילו אתה לא צריך את זה, סתם, בגלל הפרסומת, אז עושים לך שטיפת מוח, אז אתה הולך לקנות, אפילו שאתה לא צריך את זה. אבל בעבודת השם, פה השטיפת מוח זה אמיתי, זה לטובתך, לטובת החיי נצח שלך, בזה ובבא. שאדם צריך לדעת שמה שאתה מושך את עצמך מהרע לטוב, זה יוקר מאוד מאוד בעיני השם יתברך. וזה ממש יעלום, יעלום ששווה, כדי לסבר את האוזן, מיליארדים, מיליארדים. ועל זה רבינו מביא מעשה, מצדיק אחד, שהיה לו עבודת השם, חוץ מעבודת השם הרגילה של תורה, תפילה, מצוות ומעשים טובים, היה לו עבודת השם מיוחדת של לייחד ייחודים. כל יום היה מסתובב בחדר שלו איזה 200 פעם הלוך ושוב, ובזה היה מייחד ייחודים בזמן הזה. יום אחד בערב, לפני שהלך לישון, עשה חשבון הנפש, הוא ראה שהוא הפחית בעבודה המיוחדת הזאת, של יחד ייחודים, זה עבודה של צדיקים. אז נפל עליו עצבות וכבדות גדול מאוד מאוד, אומר רבינו. נהיה מאוד מאוד עצוב, מזה שהוא פיחת בעבודת השם שלו. אז הוא התחיל לנסות לשמח את עצמו באיזשהו מצווה שהוא עשה, עם התפילין, עם הציצית, עם זה. כל דבר שהוא ניסה לשמח את עצמו לא הלך. למה? כל דבר הוא מצא חיסרון. פה היה לו פנייה, פה היה לו מחשבה זרה. אז במילה המצווה היא לא בשלמות, אז זה לא שימח אותו. עד שהוא הגיע לברית מילה, למצווה של ברית מילה, זה הרי עשו לו בגיל 8 ימים, וזה בוודאי שלא היה לו שום פנייה ומחשבה זרה. אבל גם זה לא שימח אותו בסוף. למה? אולי המוהל היה לו איזו פנייה או מחשבה זרה. אז גם זה לא שימח אותו. עד שהוא נזכר שלא עשה אני גוי. ומי עשה אותי לא גוי? זה הקדוש ברוך הוא עשה. ומה שהוא עשה זה ודאי בשיא השלמות. אז זה כבר שימח אותו מאוד מאוד. אז בזה אני מאוד מאוד שמח שלא עשה ניגוי. אחר כך היה לו עליית נשמה. כמו שאנחנו עולים במעלית, כן? עשרות קומות. אז יש מעלית רוחני שעושים עליית נשמה. הצדיקים יש להם את הכוח כזה. יושבים על הכיסא, מעלים את הנשמה למעלה, והגוף נשאר פה מאובן, והוא מטייל שם כמו שאנחנו מטיילים פה, בכפר יונה ונתניה, ומגלים לו שום, כל צדיק לפי משהו, מגלים לו שום סודות התורה. שהצדיק הזה, שהוא שימח את עצמו שלא עשה ניגוי, הראו לו בשמיים, שמשהו שימח את עצמו שלא עשה ניגוי, אז בזה הוא רץ אלפים ורבבות עולמות למעלה. הוא רץ בזה מדרגות, הוא עלה מדרגות, הוא התקרב יותר לקדושה, באלפים ורבבות מדרגות. בעצם אין סוף של מדרגות. פה רבי נתן אומר, ואז הראו לו שאינו כדאי אלפים ורבבות עולמות כנגד חוט עשרה אחת, שאדם נתק בזה העולם להתקרב לשם יתברך. פה רבי נתן אומר פה קצת אחרת, אבל זה היינו הך, שאלפים ורבבות של עולמות למעלה, לא שווים כלום לעומת, חוט עשרה שאדם זז כאן למטה. ורבינו מביא שם ציור. יש עיגול, ובתוך העיגול יש נקודה, והנקודה יוצא קווים. כן? הנה המיקרופון, תסתכלו על המיקרופון. זה הנקודה האמצעים מתוך העיגול. מתוך המיקרופון, זה עיגול, יוצא קווים. מלא קווים יוצאים. מלא קווים, כן? אז תסתכלו עכשיו על שני האצבעות שלי, שזה שני קווים שיוצאים מה... נקודה אמצעי. אז פה הם שניים דבוקים אחד לשני. כמה יש חילוק ביניהם?
חוט השערה. נגיד, צד שמאל זה מדרגה א', צד ימין זה מדרגה ב'. כשאני עובר ממדרגה א' למדרגה ב' פה בעולם הזה, כמה זה? כחוט השערה זזתי. אבל תסתכלו על המרפקים שלי כבר. כמה יש פה כבר? איזה 70-80 סנטימטר. ואם תמשיכו את הזה, את הקו הזה, עשרות, לא עשרות, מיליונים של קילומטרים לכיוון ההוא, וזה לכיוון זה מיליונים של קילומטרים, אז כמה יש חילוק בין מדרגה למדרגה? מיליונים של קילומטרים. הבנתם? אתה עובר מפה לפה, אז בקושי זזת. אבל, כן? אז זה הפירוש אומר רבינו. כשאדם זז כאן למטה משהו, למעלה בעולמות עליונים, הוא זז אלפים רובבות מדרגות. בעצם אין סוף של מדרגות. על הליכה מהארץ לרקיע הראשון, זה 500 שנה הליכה. אז כמה נגיד, כמה זה בחללית? נגיד 50 שנה. בערך, משהו כזה, אני לא יודע, אולי 100 שנה. אז אתה רואה כמה קילומטרים, כמה... אין ספור של קילומטרים. בעולמות עליונים. אז כשאתה יהודי, עושה משהו פה קטן, לדוגמה, יהודי כאן בעולם הזה, הלך ברחוב, שם יציל אותנו, והיה לו ניסיון להסתכל או לא להסתכל. אז הוא הצליח להתגבר, בעין אחד הוא סגר אותה, עין אחד הוא הסתכל, אבל עין שני הוא סגר. אז הוא התגבר משהו על התאווה, אז הוא נהנה קצת פחות, כן? הנאה הזו קצת פחות, שמשך את עצמו בעצם, פחות מחוט השערה, מהרע לטוב. לא, בעולמת העליונים הוא רץ עכשיו אלפים מרבבות, אין ספור מדרגות. אדם חמל נצלן, מדבר לשון הרע, פתאום הוא נשאר, אוי גוואלד, אסור לדבר. הוא מפסיק לרגע אחד. בעולמות העליונים רצת עכשיו אין ספור של מדרגות. זכית להתקרב לקדוש ברוך הוא. כאן אתה לא רואה כלום. זה הצדיק, כשירד למטה, הוא ראה בקושי הוא זז כחוט השערה, ממדרגה למדרגה. אבל למעלה בעולמות העליונים, הראו לו שהוא זז אין ספור של מדרגות. זה הראיה שרבינו מביא, על מה שרבינו אומר כאן, שמה שאדם מושך את עצמו מהרע לטוב אפילו רק כחוט השערה, אז על ידי זה, בעולמות העליונים הוא רץ שם אלפים של מדרגות, אין ספור של מדרגות בעצם. וכל העולמות בעצם, כל העולמות למעלה לא שווים כלום נגד המשיכה הקטנה הזאת. אבל עכשיו, כמה שאתה תכניס את זה לתודעה שלך, תעשה לך שטיפת מוח, אז ככה תהיה כמו אותה אחד, פיטה פלאפל או פיצריה, או זה שעומד שם בירקות, הירקן הזה, איכשהו קופץ, כמו איזה עז, קופץ, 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 מה הוא קופץ? הוא רואה כל הזמן, רווחים. מרוויח כל הזמן. כמו שסיפרתי לכם כבר לפני שבוע או שבועיים, על אותו אחד שהיה צריך לצאת בחמש לירושלים, והנהג יחר חצי שעה, אז מה הוא זכה בחצי שעה הזה? בזכות ההתחזקות שהיה לו, שידע שכל פסיעה שהולך עכשיו לבית המדרש בשביל ללמוד תורה, זה כדאי, אז בסוף הוא זכה ללמוד את הדף היומי בחצי שעה שאותו הנהג יחר. זכה ללמוד חצי שעה, גם הדף היומי, שזה אלפים של מילים של תורה, שכל מילה זה תלמוד תורה כנגד כולם. אז הוא אמר לי, אם לא היה לו עמידה של התחזקות, כן? אם לא ידע מהעיצה של התחזקות, שכל נקודה חשובה ויקרה, אז מה היה עושה? היה מחכה בחוץ לנהג, והיה מתחיל לכעוס, והיה מתחיל לדבר לשון הרע, והיה עושה שטויות. אבל בזכות שהוא ידע שכל פציעה עוד לא לומד, אלא עצם הדבר שהוא הולך ללמוד, כמה זה חשוב ויקר, אז זה הביא אותו בסוף, זה הציל אותו מעבירות חמורות שבחמורות, וזה זיכה אותו במצוות הכי גדולות, את תלמוד תורה כנגד כולם. שם היה הסיפור שהנהג אמר לו בשעה חמש הוא מגיע, והוא איחר בחצי שעה, ואותו אחד שהיה צריך נסוע, זה אדם יקם, מסודר. אז לא, אם לא היה לו התחזקות, היה מתחיל לכעוס על הנהג, למה הוא מאחר? אם היה אחד עובר שם, היה מתחיל לדבר על הנהג לשון הרע. הוא אמר לי בשעה חמש, הוא תראה, הוא כבר... כבר דקה אחרי חמש, כבר חמש דקות אחרי חמש. אני מתחיל לדבר, אה?
אבל זכות ההתחזקות שהוא ידע שכל נקודה קטנה, כל פסיעה בשביל ללך ללמוד, זה גדול מאוד. אז זה מה שגרם לו לעשות את הפסיעות לבית המדרש, ולהוציא את המפתחות ולפתוח את הארון, להיכנס לבית המדרש ולפתוח את הגמרא, ובסוף הוא זכה חצי שעה ללמוד תורה. הכל בזכות ההתחזקות שידע שאפילו רק הוא יפסע, ייתן פסיעה אחת, והנה הנהג מגיע, אז גם היה כדאי לו. והפסיעה הזה לבד, זה שווה אין ספור של עולמות. טוב, אז זה עכשיו, עד היום, למדנו פשוט חשבון מתמטיקה. כמה כדאי לאדם להתאמץ, לעשות כל מאמץ בעולם בשביל נקודה אחת קטנטנה. הנקודה הזאת, כל העולמות למעלה לא שווים, הנקודה הזה אפילו. כל כך זה חשוב ויקר בעיני הקדוש ברוך הוא. עכשיו נראה דברים יותר עמוקים, מה באמת נעשה מהנקודות הטובות, מהסערות של אפילו החוטים והגרוע שבגרועים, מה נעשה למעלה מזה. דיבורים נפלאים, מה שנשמע את היום, וזה נוגע מאוד מאוד לחודש אלול, שזה חודש התשובה, זה מאוד מאוד יאיר לנו את החודש הזה בסייעתא דשמיא. אז תקשיבו טוב רבותיי. סעיף ב', וזה ששיבח השם יתברך את כנסת ישראל בשיר השירים, כתוב פסוק, שערך כעדר העיזים שגלשו וכו'. אומר רש"י הקדוש, מה זה שערך? אף הריקים שבך חביבים עליי. וכן פירש רש"י, בפרק ו' יש גם כן אותם מילים, שערך כעדר העיזים. אומר רש"י הקדוש שמה, מה זה שערך? מקטנים ורקים ודקים שבכם יש שבח הרבה. כן? בקיצור, כמו שכתוב, כפלח הרימון, רק כתר, כפלח הרימון, שאפילו הריקים שבכם מלאים מצוות כרימון. נמצא, אומר רבי נתן, נמצא, ששערך מרמז על הגרועים ופחותים שבישראל, שגם הם יקרים מאוד בעיני השם יתברך. כי מוצא גם בהם, הקדוש ברוך הוא גם מוצא בריקים שבעם ישראל והפחותים שבעם ישראל, גם בהם הוא מוצא הרבה שבח. על ידי מה? איזה שבח יש להם? על ידי הנקודות טובות שמוצא בכל אחד ואחד מהם. שהקדוש ברוך הוא מוצא בכל אחד, אפילו בריקים שבעם ישראל, בגרועים או פחותים שבישראל, הוא מוצא בהם הרבה שבח, הרבה נקודות טובות. כמו נסעתי השבוע עם איזה נהג מונית, הוא מצהיר בפניי שהוא אדם חילוני. באמצע השיחה, אז הוא מצהיר שהוא אדם חילוני, כך הוא אומר לי. ובמשך השיחה הוא מדבר איתי, הוא אומר לי, אולי יש לי קצת קפה שחור ואוגה. אבל הוא אומר לי, אבל לא אוגה חלבית. למה לא אוגה חלבית? הוא אומר לי, בגלל לפני רק 3 שעות אכלתי בשרי. והוא חילוני. אז איזה חילוני אתה? אתם יודעים הסיפור של הרב מברדיצ'וב, שהיה סנגורון של עם ישראל, כן? אז פעם אחת בערב חג הפסח, אחרי שריפת חמץ כבר, אז הוא יצא ופגש יהודים ברחוב ושאלתם, אולי יש לכם קצת חמץ? אולי נשאר לכם משהו? אז כולם נרעדו, אפילו הריקים והפחותים שבהם, נרעדו, מה, כבוד הרב, עכשיו כבר אחרי, כבר אסור חמץ. ושרפנו הכל. טוב. אחרי ששאל ככה כמה יהודים, אפילו הגרועים שבהם, וככה כולם אמרו לו, אחר כך הוא ניגש לאיזה גוי. שאלו, יש לך קצת טבק? שזה היה אסור. היו מבריחים את זה. זה היה נגד החוק. אז הגוי הזה רק הסתכל, ימין, השמאל, אחורה, קדימה, למעלה, אם אין מישהו, איזה בלש פה מסביב. כמה אתה צריך? יש, כמה אתה צריך? אז הרים עיניים לקדוש ברוך הוא אמר, ריבונו שלנו, תראה, אמרת בתורה שאסור חמץ בפסח, לא שמת בלשים, לא שוטרים, לא שומרים, שום דבר, וכולם, אמרת זהו זה, כולם שרפו את החמץ, לא השאירו אפילו פירור אחד, לא השאירו, ופה גוי, רק שמע, זה כסף, רק שלא יתפסו אותו. זה מה שמדיג אותו, אם יש, אין פה איזה בלש.
אז הוא לימד לסנגור על עם ישראל. אז איזה, איזה חילוני אתה? מה חילוני? מה אתה מקשקש במוח? יהודי זה קדוש וטהור, כל יהודי זה חילוני, זה גוי. מה זה חול? חילוני זה חולין. אין יהודי חולין. אין כזה דבר. יהודי זה טהור וקדוש. למה? כן. נמצא בכזה גוף אחור, בעולם אחור כזה. עולם מגושם, זה קשה. אבל באמת, מי זה היהודי? הנה, הוא מבקש זה. אני יודע שאכלת, מה אתה צריך לספר? אכלת חלבי או בשרי, מה? מי שיודע, יש איזה שוטר שיודע משהו? ועוד באמת הוא גדל בבית שלא שומרים תורה מצוות. אז מה? אז תעשה מה שבא לך, מה? יש איזה שוטר, איזה בלש, עוקב אותך, אתה אוכל חלבי בשרי, מישהו... מה? תראו, יהודי, יש לו יראת שמיים. ואפילו הריקים שבכם אלי מצוות כרימון. הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה. לא הביט אבן ביעקב ולא רעם על ישראל. הקדוש ברוך הוא מסתכל על הטוב של היהודי. הוא לא מסתכל על משהו לא בסדר. גם עליהם, מה שאתה לא בסדר, זה לא אתה, אתה זה, זה, זה לא אתה, זה הרע. הקליפות שמסובבים אותך, הם גורמים לך לעשות מה שאתה עושה, אבל זה לא אתה, זה לא המציאות שלך. אז כי מוצא גם בהם שבח הרבה, על ידי הנקודות טובות שמוצא בכל אחד ואחד מהם. ועל כן נקראים בשם שערות, שזה כתוב בפסוק, על הריקים והפחותים נקראים בשם שערות. למה? אז הכוונה לקרוא להם בשם, בשם, זה כינוי שם טוב. מה השם טוב פה? כי זה עיקר שבחם של הריקים והפחותים. מה שמוצא הקדוש ברוך הוא בכל אחד מהם, בחינת שערות קדושות, הרבה. דהיינו, מה שכל אחד מהם מנתק עצמו בכל פעם כחוט השערה לשם יתברך. או לדברים הנוגעים לעבודתו יתברך. שזה יקר מאוד אצל השם יתברך כנזכר לאל. ועכשיו רבותיי, מה קורה מהשערות הקדושות האלו? של אפילו האחותים והגרועים שבגרועים. מה נעשה למעלה מזה? אז בואו נראה רבותיי, אבל תקשיבו טוב, דיבורים נפלאים, נפלאים, חיזוק עצום מאוד. וזה בחינה ציצית. כן, הציצית שלנו. מה זה הציצית? שהם בחינה שערות, כמובן. ממה נעשה הציצית? מהשערות של הרחלים, כן? של העיזים, של הכבשים. גוזזים את הצמר שלהם. מה זה הצמר? זה כמו השערות. כמו יש לנו שערות. זה השערות שלהם. הצמר. זה גוזזים. מעבדים את זה, עושים את זה חוטים. קולים את זה, שוזרים את זה וזה. נעשה חוטי ציצית. נכון? עכשיו, אבל למעלה, למעלה, אין חוטים, למעלה זה נקרא אור הציצית. שם זה אור. והאריז"ל אומר שהאור הציצית, זה נעשה החוט של חסד. כתוב, האדם שלומד תורה בלילה נמשך עליו חוט של חסד. הוא בכלל צריך לדעת שהעולם הזה קיים, בזכות מי זה קיים? בזכות חסד. בזכות חוט של חסד. בגלל, צריך לדעת, על פי דין התורה, כבר מזמן לא היה עולם כבר. כי מזמן היה תור ובור. למה היה מזמן טוב עבור? בגלל החתור. הרף ממני ושמידם כתוב. השם מרחם. עם ישראל חתור. כבר נגמר העולם, כבר מזמן נגמר העולם. מה שמקיים העולם זה מידת החסד. מידת הדין כבר מזמן לא היה קיים. הקדוש ברוך הוא מושך חוט של חסד. רבותיי, מאיפה החוט? אתה אומר חוט. מאיפה הקדוש ברוך הוא יש לו שם שערות? הרי אין שם כבשים או עיזים. שקודש ברוך יכול לגזוז אותם ולעשות מזה החוט של חסד. אז מאיפה רבותיי יש שם חוט של חסד? נו, מה אתם אומרים? אבל איפה? שם אין. אבל זה לא, אבל האור של ציצית, מה, מאיפה זה נעשה? אז רבותיי אומר רבי נתן, זה השערות הקדושות שלנו, הנקודות הטובות שלנו שנקרא שערות, שיר השירים זה נקרא שערות, שערך כעידר העיזים, שאפילו הריקים שבכם מלאים מצוות כרימון, שבכל פעם הם מושכים את עצמם מהרע לטוב, שזה כחוט השערה הם מושכים, זה השערות. מזה רבותיי אתם שומעים? אתם שומעים? אתם מבינים מה נעשה מהנקודות הטובות שלנו? הנקודות הטובות שלנו זה נקרא שערות קדושות. זה השערות האלו, השערות הרוחניים האלו, שהקדוש ברוך הוא מקבץ מכל עם ישראל,
גם מהגרוע שבגרועים, גם מהחוטים והפושעים, מזה רבותיי נעשה חוט של חסד. אתם קולטים? וקודם דיברנו מתמטיקה פשוט, אבל החוט של החסד, היינו, כי ציצית הם בחינת חוט של חסד, ששם יתברך ממשיך עלינו בכל יום, ואילו החוטי חסד בחינת ציצית, מאיפה, מה זה החוטים שם? נקלעים ונשזרים מהסערות של הנקודות טובות של עם ישראל, מה ששם יתברך מתי כלפי חסד, שקדוש ברוך הוא לא מסתכל על הרע שבעם ישראל, הוא רק מסתכל על הנקודות הטובות שבעם ישראל, אפילו של הגרועים שבגרועים, כמו שרשי אומר, על שערך קדר העיזים, אומר רשי, אף הריקים שבך חביבים עליי, ומה הם חביבים? ששותים ערק? שוכים פיצה? פלאפל? מה? שעושים טיולים? כן, שקונים פיצה עם הכשר של בדץ. ואם הם אכלו מקודם בשרי, אף מי שמתחשק לו עכשיו לאכול פיצה, הוא מתגבר ולא אוכל. למה זה חלבי? והוא בשרי. אז השערות האלו, הקדוש ברוך הוא, מלקט. וזה חביב על הקדוש ברוך הוא מאוד. הוא מוצא בכל אחד מישראל נקודות טובות, שהן בחינת שערות. ומשערות האלו, זה שערות רוחניים, השערות האלה הקדוש ברוך הוא קולע ושוזר החוט של חסד, שזה אור הציצית. ואילו השערות מתקבצים יחד, ונקלעים ונשזרים ונעשים בחינת חוטי הציצית הקדושים, שמאירים על ישראל בכל יום, שזה החוט של חסד. החוטי הציצית הרוחניים, זה החוט של חסד שמאיר על ישראל בכל יום. אבל עוד פעם, מאיפה נעשים החוטים האלו? מהשערות של כל עם ישראל, אפילו של החוטים והגרועים ביותר, שהקדוש ברוך הוא רק מסתכל על הטוב של היהודים, ולא מסתכל על הרע. כי ידוע בכוונות, בכתבי אריז"ל ידוע, שבחינת ציצית נמשכים מאיפה מנימין ושערות עליונים, מבחינת שערות דעתיק ואבא ואמא, שאני לא יודע מה אני אומר, אני מדבר עכשיו כמו טוקי, שמהם יוצא אור הציצית הקדושים כמבואר בכוונות ציצית, אין שם, היינו כנזכר לאל. הכל פנים, מה זה העתיק הזה? מה זה אומר לנו העתיק? כי עתיק, אומר רבי נתן, הוא בחינת חסד עליון ונורא מאוד. בחינת ורב חסד. כי שם בעתיק, שם כולו טוב וחסד. אין שם שום דין שם. ושם שורש כל היו"ד גימל מידות של רחמים. איפה השורש של היו"ד גימל מידות של רחמים? עכשיו התחלנו... אתמול התחלנו להגיד סליחות, כן, הנוסח ספרד. מנהג אחינו בני ספרד, כבר אומרים מי ראש חודש אלול, מבית אלול, מתחילים. ושם אומרים כמה פעמים, אומרים כל סליחות, אומרים כמה וכמה פעמים, יודגים למידות של רחמים. וכולם אומרים את זה בכזה מין, כולם רועשים וגועשים, אומרים השם בכל יקולות, כן. מאיפה? מאיפה נעשה יודגים למידות של רחמים האלו? מה פתאום? חתנו, אז מה? יש דין. מאיפה נעשה י' ג' מידות של רחמים? שהם תליסר תיקון הדיקנה, שזה ה-13 תיקונים של הדיקנה של הזקן, שזה בעצם 13 מידות של רחמים, ששם נמחלים כל האבונות ונתפחים לזכויות. ומה זה? מה השורש של כל הדבר הזה? הכל זה העניין של השערות הקדושות שהקדוש ברוך הוא מלקט מכל עם ישראל. אפילו מגרוע שבגרועים. וכל האורות הקדושות הנמשכים משם, מעתיק הכל בבחינת נימין ושערות כידוע בכתבי אריז"ל. היינו כנ"ל. עוד פעם, ואיפה, מאיפה הנימין והשערות האלו? אין שם צמר, אין שם עיזים, רחלים או כבשים וכו'. אז מאיפה יש לקדוש ברוך הוא שם צמר? מאיפה יש לו שם שערות? שהוא קולע את החוט החצת הזה. זה הכל מה שהקדוש ברוך הוא מלקט מכל עם ישראל. אפילו מהגרוש שבגרועים, אפילו מהחוטים הכי גדולים, הקדוש ברוך הוא מסתכל רק על הטוב, תמיד מטה כלפי חסד, מסתכל רק על הטוב, ומזה השערות האלו מתקפצים שם ערימות, ערימות של שערות, ומזה נהיה איכות של חסד, שלושה שמידו של רחמים, עתיק יומין, ששם כולו טוב החסד, שם שורש כל היו"ד גימל מידות של רחמים, ששם נמחלים כל העוונות ונתפחים לזכויות.
כי מעוצם החסד והטוב הנפלא שיש שם, על ידי זה מסתכל השם יתברך רק על הטוב שבישראל, אפילו בפושעי ישראל, הוא מסתכל רק על בחינות השערות שנמצא בכל אחד ואחד, מה שכל אחד מנתק עצמו לפעמים כחוט השערה, מגשמיותו אליו יתברך. ועל ידי זה מאירים שם אורות גדולים ונוראים, שנקראים מכינת נימין ושערות, בחינת ועתיק יומין יתווה, לבושי כתלג חיוור, ושער ראשי כאמר נקה. ועל ידי בחינת אלו השערות נמתקים כל הדינים, ונמחלים כל האבונות. אתם שומעים? על ידי השערות האלו, הנקודות טובות של עם ישראל, נמתקים כל הדינים, ונמחלים כל אבונות, ונמשכים כל החסדים והטובות על ישראל. הכל על ידי בחינת שערות עליונים, שנמשכים על ידי השערות טובות, שמוצא השם יתברך בכל אחד מישראל, אפילו בגרוע שבגרועים, ומהם יוצא אור הציצית כנעל. פילי פלאות. אתם שומעים? כמה, מה זה שאתה מתגבר כחוט השערה, אתה מושך את עצמך מהרע לטוב? השערות האלה הקדוש ברוך הוא זה שערות. השערות האלה הקדוש ברוך הוא מקבץ אותם. ומזה הוא קולע ושוזר החוט של חסד, שזה י"ג מידות של רחמים, שזה עתיק יומין, שזה כל העניין של הטוב והחסד, שזה תליסר תיקון הדיקנה, ממאיפה זה כל זה, ששם נמחלים אבונות ונתפכים לזכויות, הכל הזה, הכל מהנימין והשרות שלנו. מה שאנחנו מתגברים מפעם לפעם, נקודות טובות, אפילו הגרוע שבגרועים. כן, רבותיי, אבל מה? אנחנו עכשיו נמצאים בחודש אלול, רבותיי. מה זה נוגע לנו עכשיו לחודש אלול? פילי פלאות, הרי רבינו אמר את הפחות שבאנשי, אני מוליך אותם בדרך של צדיקים גדולים. כן? אפילו הפחות שבאנשי, אני מוליך אותם בדרך של צדיקים גדולים. מה פירוש הדבר? אנחנו נמצאים בדור מאוד ירוט, שלמעשה באמת, מלכתחילה רבינו אומר את זה, וכל הספרים זה כתוב, בזוהר הקדוש, שהעיקר עבודת השם מתחיל מיראת העונש. פשוט, יש גיהנום, יש שכר ועונש, וצריך לפחד. אז זה היה בדורות הקודמים, שאנשים היו בריאים, נורמליים, והיה עולם נורמלי, אז יכלו ללך עם הדרך הזה של יראת העונש. אבל הדורות כבר הידרדרו מאוד, וזה כבר מזמן רבינו כבר, והיום בכלל אין מה לדבר. היום, אם תדבר על יראת העונש, אז רואים מה קרה, איפה אלול? אין אלול היום כבר. אלול נמחק מהמפה. סרט ימי תשובה נמחק מהמפה. כולם מחכים כבר למוצאי יום כיפור. בימים האלו זה פשוט רק מתח. פשוט אנשים מתוחים. אלו שעוד פושבים קצת. אבל רוב האנשים כבר התיישו. כבר התיישו לגמרי מהאלול. אז זה לא קיים. והכל למה? על אנשים לא בריאים. אנשים חלשים מאוד בנפש, ואין כוח לסבול את המתח הזה. אז במילא הם מיואשים. אז אילו עוד שיש להם קצת עוד מתח, אז פשוט מחכים שיבוא כבר, שיהיה מוצא יום כיפור, ואז מתחיל הימים של שמחה, של סוכות, בונים סוכה, וכן הלאה. ארבע מינים, זה דברים של שמחה, יש שמחת בית השאיבה, מוזיקה וכל זה. אז רבינו גילה הסוד, רבינו נשלח לדור שלנו, רבינו ראה כדי היום להנהיג אותנו, ושנוכל כן לעסוק בתשובה, ושכן נוכל לחיות את החודש שלו לבשרת ימי תשובה, ולעסוק בתשובה, חייבים היום לנהוג אותנו בדרך של צדיקים גדולים. מה הדרך של צדיקים גדולים? תשובה מאהבה. היום צריכים להתחיל מתשובה מאהבה. ואז אולי ואולי במשך השנים, נוכל גם להגיע ליראת עונש גם כן. אבל היום זה לא שייך להתחיל משם. רואים? המוני המונים נופלים לגמרי. המון מהם בא לי תשובה, חוזרים בשאלה, כל מה ששמעו כל כך הרבה את הגיהנום, את העונשים. והמון המון חרדים, גם כן נופלים, הכל בגלל שנותנים להם את הדרך של המוסר, וזה לא עובד היום. לא שיש בעיה במוסר, המוסר בסדר. זה היה דרך אמיתי.
זה לכתחילה, צריך ללך ככה. דירת עונש צריך להתחיל. אבל היות שהדור כל כך חלש, כבר הגאון מווילנה גם כן אומר את זה. רבינו ורבי נתן, ועוד צדיקים. יש אפילו היום פוסקי הדור שהם מודיעים שאסור היום ללמוד רשת חוכמה. הם אומרים בפירוש לתלמידים שהם לא אל תלמדו רשת חוכמה. למה? אתם רק תשברו מזה. התכלית שלי רשת חוכמה זה לקרב אותך לקדוש ברוך הוא. זה להרתיע אותך לא לחטוא. אבל זה לא מה שקורה. זה רק גורם שאנשים עוזבים לגמרי את הדת. אז מה עשינו? אז בשביל זה הרשת חוכמה לא כתב את הספר שלו. אבל אין בעיה ברשת חוכמה. הבעיה זה אנחנו חלשים. אז היום הצדיק מוביל אותנו בדרך של צדיקים גדולים, שזה תשובה מאהבה. איך הבנו התשובה מאהבה? זה עבודה גבוהה מאוד. איך עושים תשובה מאהבה? איך אנשים קטנים כמונו? אז רבינו גילה תורה, אז אמרה, ריש פי בית, שם רבינו מדבר, שאדם חליל וחס חטא, ויש לו הרבה חטאים, ועל ידי זה היצר רע, כמו שרבינו אומר, היצר רע לא מכוון את העבירה, כמו העצבות והמרה שחורה והיוש אחרי העבירה. ואם זה מה שהוא רוצה, אז בטוח שהוא מצליח. אז בכוח הצדיק, רבינו גילה סוד, סוד צבאי, סוד מודיעין של השבק. מה הסוד צבאי? מה פה הסוד? שאדרבה תהיה שמח. אם אתה כזה גרוע, יש דווקא סיבה לך להיות שמח מאוד. איך? שגרוע כמוני, אז איך מגיע לי שבת קודש? איך אני זוכר לשמור את השבת? מה פתאום מגיע לי לשמור שבת? לא מגיע לי בכלל. אתה רואה מציאות שיש המון יהודים שלא יודעים בכלל משבת. אז מה פתאום אתה כן יודע? מה פתאום שאני כן יודע? מה, אני כן ראוי? אני לא פחות מתונף מהם. והסבא? הסבא שלו גם היה צדיק ומוהל ורב. כמו הסבא שלי. אז מה נפקא מינה ביני לבינו? מה, אני שילמתי יותר? מה פתאום מגיע לי? לי גם לא מגיע. ואני לא פחות מתונף ממנו, אפילו יותר אולי גם כן. אז למה? אז אדרבה, מי זה צריך לבוא לשמחה גדולה? שמתונף שכמוני זוכה לשבת קודש, כזה מתנה, הקדוש ברוך נתן לי, וכן תלית ותפילין, לבוא לבית הכנסת וכו' וכו'. כל מה שהשם נותן לנו. אז זה, אם אדם יתבונן, אז יהיה מאוד שמח. כמו שאמרנו, הרבה פעמים הבאנו את המשל. אם ראש ממשלה מזמין את השר או איזה חבר כנסת, מזמין אותו לצהריים, נכון? הוא מתרגש, ובוודאי הוא מתרגש, ובוודאי יש לו שמחה. והנאה מזה. אבל ודאי אינו דומה התרגשות והשמחה שהראש ממשלה מזמין איזה כפרי לסעודת צהריים. אז השמחה והתרגשות פי אין סוף יותר ממה שהשר. כי השר הוא שייך בכל זאת למלוכה. והוא מועמד בקונסטנציה הבאה, הוא מועמד להיות הראש ממשלה. אז זה לא כזה התרגשות, זה התרגשות, אבל לא כזה התרגשות. מה שכן הכפרי, שהוא כל היום עם הפרות שלו והתרנגולות, מה לא לבית של הממשלה, אז ההתרגשות שלו היא גדולה מאוד, אותו דבר גם אנחנו. שהקדוש ברוך הוא נותן, אלה נותן לצדיקים שבתנו, הם שייכים למלוכה. אבל אנחנו, כאלו כפרים כשכמונו, נמצאים בתוך הרפת שלנו, בתוך כל ה... כן, בתוך כל ה... כן. אז מה פתאום מגיע לנו? אז אדרבה, הקלפים האלו שהיצר רוצה להציב אותך, אומר רבי נאדרבה, זה סיבה להיות שמח. ועל ידי זה שאתה משמח את עצמך עם הנקודות הטובות, זה מעלה לך את המורל, זה נותן לך חשק לחזור אליו יתברך. ואחרי שעשית כאלו עבירות, אחרי שהיצר בא ומראה לך את כל החשבונית, איזה פושע אתה, אז מה, בשביל מה הוא מראה לך? בשביל שתעשה תשובה? לא, בשביל שתיפול בדעתך ותתרחק עוד יותר מהקדוש ברוך הוא. אז בא רבינו אומר, אדרבה, לא. אז זה גורם לך לחזור בתשובה. זה לחזור לקדוש ברוך הוא. אז רבותיי, איך חזרת עכשיו בתשובה? מתוך יראה או מתוך אהבה? שאתה מתחיים נקודות טובות ועל ידי זה אתה מתחזק בעבודת השם. מה, על ידי מה חזרת? אהבה, לא על ידי יראה. אבל התשובה מאהבה, כתוב בגמרא ביומה, שמי שעושה תשובה מאהבה, אז דונות נתהפכים לזכויות. אז כך, רבותיי, צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו עכשיו, מצד עצמו,
הוא מסתכל רק על טוב שבעם ישראל. אפילו הגרוע שבגרועים, הוא רק מסתכל על טוב, הוא לא רוצה לראות רע. ועל ידי זה, תדעו לכם, למעלה, העסק מסודר כבר. למעלה בשמיים, העסק מסודר, שבונות של עם ישראל, כל יום נתפכין לזכויות מבחינת הקדוש ברוך הוא. אז מה כל הדינים שיש פה עלינו פה למטה? הבעיה זה אנחנו. פה צריכים גם התארות הדלטטה. שאנחנו גם נלך בדרך של השם. שגם אנחנו, כל אחד יסתכל על עצמו, במידת עין טובה, תחפש בעצמך את הנקודות הטובות שיש בך. אז על ידי זה אתה תמשוך מה שנעשה למעלה, תמשוך גם עליך למטה. אז ימתיק ממך את כל הדינים, ימחלו לך כל הבונות, והבונות שלך יתהפכו לזכויות, ותזכה לכל טוב, ברוכניות וגשמיות. וכן, על אחרים תסתכל. תסתכל ככה על אשתך, ושהאישה תסתכל ככה על הבעל, וההורים על הילדים, והילדים על ההורים, והרב על התלמידים, ותלמידים על הרב. וככה כל בני ישראל שיתחילו להסתכל כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל. לא להסתכל על רע. רק להסתכל על הטוב, לחפש בכל יהודי את הטוב. הן היהודי על עצמו, כל יהודי על עצמו שיחפש בעצמו את הנקודות הטובות שיש בו, ובזה יחייל וישמח את עצמו, על ידי זה הוא ימשיך על עצמו את החוט של חסד. אבל חליל וחס, אדם מסתכל רק כל הזמן רק רע, מסתכל רק בדין על עצמו, אז זה משהו מושך על עצמו. מצא, יש שם דין. יש שם עולמות שיש שם רק דין. ואתה חושב כל יום בעצמך דין. כל יום אתה רק, פה כעסתי, פה עשיתי ככה, פה עשיתי ככה. אתה מסתכל כל הזמן ככה עליך, אז גם על השמיים מסתכלים עליך, אז דנים אותך, השם מרחם. אבל תדעו לכם, יש עולמות גבוהים מאוד, ששתם מסתכלים עליך, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך רק על הטוב שבך. ושם מבחינת העולם העליון שם, מבחינת עתיק, אתה כבר מסודר. רק מחכים לך עכשיו. תבוא, תיקח את התיק. איך תיקח את זה? מה, אתה צריך ספוטניק, החללית, תגיע לשם? לא. פה למטה, תעשה מה שעושים שם למעלה, תעשה גם אתה על עצמך. אז אתה, אז מורידים לך את התיק. ונמתק כל הדינים, מכל המשפטים, כל הבתי דינים למעלה, שדנים אותך לקו חובה, גמרנו, זהו זה. אתה דן את עצמך לקו זכות כמו בעתיק, אז אתה מתחבר ישר שמה, אלחוטית, אינפוזיה אלחוטית, וגמרנו, ממתיק את כל הדינים, מכל הבתי דינים, מה שבינך עד עתיק. והעוונות שלך נמחלים, ונתהפכים לזכות. ונמשכים עליך רק טוב. אנחנו עכשיו, רבותיי, בחודש אלול, חודש של התשובה, ימי רחמים ורצון. אז אמרנו כבר מקודם, היום אין להתחיל במידת הדין, אין להתחיל היום בעירת העונש, תשובה מעירת העונש. זה לא עובד היום, אין לנו כוח. אז רבינו גילה כזה מין פטנט, המשיך מהעולמות גבוהים מאוד, מעתיק, מעתיק, משם הוא המשיך, כזה מין עבודה חדשה. אומר רבי נתן, בא חודש אלול, בפרט בחודש אלול צריכים להתחזק בתורה של הזמרה, ללך בנקודות טובות. זה אלול! מה חודש אלול? אתם יודעים, אתה, רבי נתן אמר, ככה שמענו בשם ביתו של רבי נתן, שככה אבא היה תמיד היה אומר, שבא חודש אלול אנשים נתחילים להיות יראים, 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 ביידיש אומרים פרום, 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 בסוף לא עושים כלום. מרוב הלחץ, המתח, אומרים על זה משל, העולם אומרים על זה משל מאוד יפה, מאוד מתאים, מאוד מתאים, שהמנהל של התלמוד תורה הביא איזה דרשן, ראש חודש אלול, לילדים, שיחמם אותם קצת ככה, חודש אלול, ידבר ככה, ואותו המגיד, דיבר ככה בדין, ככה, ירד חזק על הילדים, עוד מעט יש משפט בין מוות לחיים, וצריכים, ככה הוא נתן להם חזק בשיניים. כמובן, הכל אמר לך מראשית חוכמה, משארית תשובה, הכל, ודאי, הכל מושתת על אדני התורה, הכל דברי אליקים חיים. נו, ינקה לאחת, בא הביתה, והאימא, זה יום הראשון שמתחיל החיידר רק, אז ינקה לזה הבא הביתה, והאימא... או, ינקלה, צהריים טובים, איך היה בחיידר? כאילו חיוכים וחיבוקים ונישוקים. והילד ככה מנופח כולו. הוא אומר, אמא, חודש אלול. מה זה החיוכים האלו? מה זה החיבוקים ונישוקים? חודש אלול.
טוב, האמא מסתכלת על הפח השפעה, רואה איזה מלא אגדותיו, אז היא קורא לי, ינקלה, ינקלה, תשמע, חודש אלול, בוא, אני אזכה אותך במצווה גדולה, כיבוד אם. מה, אמא? תראה, ינקלה, תראה הפח השפעה, מלא אגדותיו. וואי, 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 מה שקרה, פיצוץ. אמא, חודש אלול! חודש אלול להתעסק בפחים, מה זה איתך? חודש אלול! אחר כך האבא מגיע מהכולל או מהעבודה, גם לאכול ארוחת צהריים, ולנוח קצת. רוץ, אומרת האמא ליאנקלה, יאנקלה, אבא הגיע מהכולל, תביא לו משקו שתייה קרה, חם מאוד בחוץ. אמא, חודש אלול! את לא מבינה, חודש אלול, מה, ניתן שתייה לאבא? אחר כך האמא שומעת במטבח איך שריבקה לאחות הקטנה של יאנקלה, אומרת, מבקשת, ינקלה, אולי אתה יכול לעשות לי טובה, אני מחר, יש לי בחינה בחומש, אולי אתה יכול לעזור לי קצת, ללמוד איתי את החומר? ריפה, חודש אלול, מה זה? רבותיי, ינקלה זה כולנו. וזה כל העולם ככה. ובשביל זה כבר נמחק חודש אלול, וחסר אותי מתשובה כבר, אצל רוב העולם זה נמחק, ככה אומרים, שמעתם רב ינקלה גלינסקי, מגיד מישרים, מנוברדקו, אז הוא אומר, בעולם כבר מת, אלול כבר מת. כך הוא אומר, אלול כבר מת. לא קיים אלול וסרט מתשובה. רק בישיבות עוד שומרים את היום הזיכרון. ושותים לחיים, ככה, אתה יודע. עוד מזכירים את חודש אלול. אבל איפה הרעד שפעם היה? איפה, לא קיים כבר. הוא אומר, זה משל יפה מאוד, רבי ינקלה גלינסקי אומר ככה, שכתוב, היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו? ארי שאג, מי לא ירד? אז הוא אומר כך, ששם ירחם, לא עלינו ללחם, שם ישמור, שבא מהג'ונגל יוצא איזה ארי, הוא שאג, או כולם יודעים שהארי מסתובב כאן ברחובות, השם ירחם, כולם עולים על הגגות, וכל שאגה שארי שואג, הוא בא, כולם רועדים ככה במכנסיים, הוא נורא והיום מה שקורה. אז הוא אומר, כך היה פעם דומה חודש אלול. כמו אריה שואג, אבל הוא מסתובב ככה ברחובות. אבל הוא אומר, היום אלול, זה, זה, זה דומה כמו שאתה הולך לכלול, לנוגן חיות. אתה משלם איזה 10-20 שקל, ואתה הולך עם כל, עם אשתך, עם כל הילדים, מהקטנים עד הגדולים, כולם איתך, וכל אחד משלם, על כל ראש משלם ככה וכך. אתה מסתובב מכלוב לכלוב, אתה מגיע לארי, כל הילדים צוחקים עליו, תשעה כמה שאתה רוצה. אני אגיד, קצת איזה רד יש, אבל צוחקים, הוא בכלוב, מה? מהככה היום חודש אלו. חודש אלו יום היא כבר בכלוב. סגרו אותו כבר. אבל פתרון הוא לא אומר. אצל רבינו יש פתרון. יש ברוך השם חודש אלול, מימי רחמים ורצון, ומה רוצים איתנו היום חודש אלול? שלהידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מה הוא רחום, אף אתה רחום. פשוט תתחיל עם עצמך, תסתכל על עצמך, על הנקודות טובות שבך, ועל ידי זה אומר רבינו בתורה ריש פי בית, שעל ידי זה אתה יוצא מקו חובה לקו זכות, על ידי זה אתה זוכה לשובה של אמא. קיפשו אותו רבותיי. זה חודש אלול, שצריכים לעבוד חזק חזק על התורה של הזמרה, לעבוד חזק על התורה של הזמרה, לדעת שכל נקודה טובה זה חשוב ויקר מאוד, ולעשות מזה עסק, להתחיות מזה, לשמח את עצמך בזה. ועל ידי זה, רבותיי, זה תשובה מאהבה שזדונות נתפרים לזכויות. פילי פלאות, רבותיי. צריכים הרבה לבקש על זה, הרבה לדבר על זה, לחיות, כך אומר רבי נתן, באלף נטופה. שמדבר את השם על התורה של הזמרה, אומר, בפרט בימי חודש, בימי החודשיים האלו של תשרי וניסן שהם שני חודשים של חדשים של תשובה. בפרט בחדשים האלו צריכים ללכת חזק מאוד. כל השנה צריך ללכת עם זה חזק. בפרט בשני החדשים האלו. ודייק על ידי זה נזכה לחזור בתשובה שלמה. זה מה שיחזיר אותנו בתשובה. אבא זכרונו לברכה סיפר לי, זה הרבה מהדור הקודם, מספרים את זה. שבא חודש אלול, המשגיח של הישיבות היה נכנס, נותן דפיקה לשולחן,
אלול. זה היה מספיק. זה עורר את כל הישיבה בהצמדה גדולה של תורה וצילה, והיה רצינות. אבל עוד פעם רבותיי, אנשים היו בריאים. לא היה פלאפונים, לא היה פקסים, לא היה כל מה שקורה היום. לא היה כלו מחלים, שגם זה מאוד משגע. החזון איש אומר שתאוות אכילה זה אבי אבות התומה. גם רבינו מדבר על זה. אבל כזה לשון חריפה, אומר החזון איש, תאוות אכילה זה אבי אבות התומה. נו, רבותיי. תאוות אכילה זה אבי אבות התומה. לא אומר את זה בשביל להחליש את דתנו, אלא להבין באיזה שפרות אנחנו נמצאים היום. נו, אז היום אתה יכול ללך עם יראת העונש. שאנחנו בידיים, אמרתי לכם פעם, שהרב וייס, גאוות גון אב בית דין של ירושלים מהקודש העדה החרדית, לקח את כל בית דינו, וישבו בכובד ראש לפני 30 שנה, ישבו בכובד ראש כמה שעות טובות, אם לתת הכשרים על כל הממתקים או לא. והגיעו למסקנה על פי התורה, חייבים לתת. ועל אם לא ייתנו, אז יוכלו נבלות וטריפות יוכלו. ויוכלו בלי הכשר, ואז זה המציאות של הדור רבותה. היום אנחנו ירד הדורות, היום אתה צריך כבר את כל הדברים האלו. בלי זה כבר אי אפשר. אז אנחנו ההורים והמלמדים וכל המחנכים בידיים, אנחנו מליטים כל כך הרבה תאוות, וכל יום יוצאים על המעדפים של המקולת, כל יום תאוות חדשות של תאוות אכילה, וכל זה נכנס לבטן שלנו, נו. אז דבר היום יראת עונש, זה אנשים נורמליים היום, דבר היום שערי תשובה, נו. שערי תשובה זה דיבורי ממיתים, זה דברי לקים חיים, זה רבינו יונה, אחד הראשונים, זה צחוק. אבל נו, אז טוב, תלמד היום רבינו יונה, נו, מה? זה רק אם נכניס אותך ללחץ. זה לא הבעיה ברבינו יונה, הבעיה אני חולה. יש כזה מציאות שאדם חולה מאוד, אבל הוא כבר זקן מאוד, הוא כבר לא סובל את התרופות. אומנם חייבים לתת לו טוב, אבל אי אפשר כבר לתת לו כאלה תרופות קשות, חזקות. אנחנו היום כל כך חלשים שהמוסר לא עובד היום פשוט, זה לא נקלט בנו. אין לנו כוחות נפש. בדורות הקודמים היו נשים בריאים, נשים נורמליים, לא היה פלאפונים, שבל צריך כל הזמן, כל הזמן, תמיד, אנשים היום חולים, זה מחלה, אנחנו חולים, האדם מכילה מכבודכם, יושב בשירותים, לא יכול לשב לבד, מצלצל לפלאפון, לא יכול, לא לענות, זה פיקוח נפש, מה פיקוח נפש, מה, אתה, יש לך ביזנס, מה קרה, אתה רופא, אתה חובש, מה קרה? מה קרה אם תסגור שתי דקות, חמש דקות? אבל מה לעשות? אנשים חולים היום, זה אנשים לחץ, לחץ, לחץ. מה לעשות? נלך תדבר היום יראת עונש. ואתה רואה בחוש. זה אומר רבי ינקל הגלינסקי, זה אדם ליטאי, נוברדיק, בעל מוסר גדול. הוא אומר בפירוש של המציאות היום. אלול כבר מת. לא קיים, אין אלול, אין עשרת ימי תשובה, זה מת. חלף ועבר מעולם. בישיבות עוד שומרים את היום הזיכרון. יודעים מה זה יום הזיכרון? מביאים קצת עוגות לחיים, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. אבל אצל רבינו, האלול חי וקיים. מי שיש לו את הדת של רבינו, אז הוא לא מת, הוא חי וקיים חודש אלול. מה זה? זה מרחמים ורצון. זה רחמים גדולים החודש הזה. ומה רוצים איתנו? תתחיל להחשיב כל נקודה טובה. תתחיל גם אתה, כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל אליך, תתחיל גם אתה להסתכל ככה לעצמך. הקדוש ברוך הוא מסתכל אליך רק בעין טובה, רק במידת הרחמים. הוא לא מסתכל על הרע שבך, הוא מסתכל רק על הטוב שבך. אז למעשה שם בעתיק יומין, למעלה, מעל כל הבתי דינים, שם העסק מסודר. רק כשאתה תמשוך את התיק הזה אליך, ותפתור את כל הבתי דינים ששם כן דנו אותך לחוף, אתה גם צריך לעשות מה שעושים בעתיק יומין, איך מסתכלים עליך, גם אתה תסתכל על עצמך, אז אתה ממשיך עתיק עליך, אז מתבטל כל הדינים ממך. אבל אם אתה גם מסתכל על עצמך בדין, אז חל עליך כל הבתי דינים. שבעצם בעתיק, שם כבר נמחלו כל הבונות שלך, והבונות יתהפכו כבר לזכויות, ומבחינת עתיק, מגיע לך כל טוב כבר. רק אתה בעצמך בידיים, אתה מושך עליך את הבתי דינים. כל ה-24 בתיבים ששם כן דנו אותך לחוב, זה מה שאתה מושך על עצמך. אז חודש אלול, רבותיי, צריכים להסתכל כל נקודה טובה.
ברוך השם, רק לראות. הלכתי היום ברחוב הקודש ברוך הוא, משום מה זיכה אותי, שאיזה 4-5 ילדים שאלו אותי, מה עשה? כל פעם הלכתי, כל מיני רחובות. ילדים שאלו אותי, מה עשה? אמרתם, ישר התחייתי, תראה איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, מזכה אותי לעשות חסדים בחודש אלול. ככה צריך יהודי להסתכל כל הזמן. מה, שאלו אותך מה עשה? אמרת, נו, אז מה, מה? מה זה מה? עשית חסד עם יהודי. עוד עשיתם חסד עם ילדים קטנים. וזכיתי גם להעביר כמה ילדים את הכביש. אבל ישר שמתי לב לזה, איך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, מזכה אותי לעשות חסד. ועוד כל מיני חסדים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי היום. ככה אדם צריך, אם הולכים ככה, אז אתה רואה, מידת החסד, משחק איתך כל הזמן. זאת אומרת, מידת החסד שולט עליך. זה העיצה רבותה. רוצים להמתיק דין? יש עולם ששם נמתק ממך כל הדין. אתה רוצה למשוך את התיק הזה עליך? תלך אתה גם כן רק עם רחמים. זהו זה. אבל יש עולמות ששם כן דנים אותך בדין. 24 בתי דינים, שם כן דנים אותך בדין. יש לך עוונות. שם דנים אותך, לפי החובות שלך. אז אם אתה מסתכל לעצמך כל הזמן רק בדין, בסדר, זה מה שאתה מושך. הכל במחשבה יתברירו. הכל מתברר במחשבה. אז רבותה, עכשיו זה חודש אלול, מה צריך לעשות? תשובה מאהבה מלמד אותנו היום רבינו. זה מה שהולך היום. תשובה מאהבה, אין היום תשובה מאהבה. זה לא קיים כבר. זה כבר מת, חלף ועבר. מתוך תשובה מאהבה, נוכל בעזרת השם להגיע גם לתשובה מהירה. נוכל להיות אנשים נורמליים, ונוכל להתחיל גם כן עם, עם, עם מהירת העונש. שזה בעצם הדרך, זה הסדר. אבל בינתיים אנחנו בין כך לא בסדר. בין כך אנחנו חולים. אז אי אפשר היום להתחיל עם מהירת העונש. חייבים, את הפחות שבאנשה, אני מוליך אותם בדרך של צדיקים גדולים. תשובה מאהבה היום צריכים להתחיל. ואז חודש אלו פתאום מקבל חיות, פתאום מתעורר לתחייה. זה לא זכרונו לברכה, זה חי וקיים, ברוך השם. זה פילי פלאות רבותיי. עכשיו נוכל להישאר לנו חודש אלו, חודש טוב ומבורך בעזרת השם. יש לנו מה לעשות, לא צריכים לחכות מוצאי יום כיפור, אלא כל דקה, כל שנייה. ימי רחמים ורצון, זה חודש אלו. פילי פלאות, אשרינו מה טוב חלקנו. טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה לחודש אלול שכל השנה חטאנו, הקדוש ברוך הוא רחמן כזה נותן לנו כזה חודש לעשות תשובה מאהבה בזמננו. פעם היה תשובה מהירה, אחר כך הגיע לתשובה מאהבה. היום אין תשובה מהירה, אין היום, אין. מי שעוסק עוד הולך בדרך של תשובה מהירה, אז אלול זכרונו לברכה כבר. כבר מת, כבר חלף ועבר מן הארץ. ואלה עוד שרוצים עוד קצת לחיות את הדרך הזה, אז הם מתוחים, הם נפוחים, ורק מחכים כבר שיעבור הימים האלו, איזה דוב שחור זה, סיוט, ממש סיוט, ומחכים פשוט שיעבור כבר מוצא כיפור, ואז, בשביל לברכה, ברוך שפטרני מהנשו של זה, ויש לנו כוח ככה. וזה, את רוב העולם, שלא יודעים מהדרך של רבינו, זכרונו לברכה, כבר עומד, חלף עבר. ואני אומר לך משהו בשם רבי ינקל גלינסקי, הוא ליטאי נוברדקר, הוא אומר ככה, שאלול היום מת, בישיבות עוד שומרים את היום הזיכרון, שותים לחיים. לחיים, היום היורסה של אלול. זכרונו לברכה. כן, פעם המשגיח היה נכנס לישיבה, דפק על השולחן, אלול! כולם התעוררו, היום זה, מספרים מה שהיה, אבל היום זה לא, זה חלף עבר, היום יש פלאפונים. ברוך השם, ברוך השם, יושבים ולומדים תורה, ברוך השם, משתבח שמו. אבל בדרך הזה, אשרינו מה טוב חלקנו. היום הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, תסתכל על הטוב שבך, ותסתכל על הטוב שבאשתך, ושל הילדים שלך, ושל החברים שלך, ושל תלמידים שלך. ושל כל עם ישראל, חפש רק דברים טובים. על ידי זה, אתה ממשיך מעולם עתיק את החוץ של חסד, ששם נמחלו אבונות שלך, אבונות כבר נהפכו לזכויות, ומילי נמתק מך כל הדינים מבחינת עתיק יומין.
וכל הטוב, מגיע לך כל טוב, עזרת שם, פרנסה ברווח, שלום בית, נחת מהילדים, הכל. הכל מוכן, התקווה מוכן, הכל בסדר. אז צריך להמשיך את זה משם. איך תמשוך את זה? שגם אתה תלך בדרך הזה. אולי לא תראה את זה בשנייה הראשונה, אבל תראה את זה מהר מאוד. והולך בחסד. להודות לשם, לראות כל הזמן, תראה מה הקדוש ברוך הוא מזכה אותי. פה הוא מזכה אותי מזמור תהילים, משתבח שמו. פה הוא זיכה אותי להוריד את העיניים קצת. פה זיכה אותי, להתגבר קצת על לשון הרע. פה זיכה אותי ללמוד קצת. פה זיכה אותי למקווה. פה זיכה אותי לזה. תראה, מה שהקדוש ברוך הוא מזכה, תראה. שתבח, תסתכל ככה, אתה תראה. הכל ישתנה לך. הכל ישתנה לך. זה לא יאומן כי יסופר. איך הוא שאה ישראל דגן? בדרך שאדם... הולכין אותו זהו זה אתה הולך בחסד גם עם עצמך לא רק עם אחרים גם עם עצמך זה מתחיל ממך זה מתחיל אם אתה תלך עם עצמך בחסד תוכל גם ללך עם אחרים בחסד תלך עם אחרים בחסד תולך גם עם עצמך בחסד רק חסד ללך עם חסד היום לא שייך כמעט ולא שייך, עם דין. אבל בכל זאת צריך קצת דין גם כן, צריך קצת איזה. מפה תוכל להגיע לצמצום גם כן. שלא יהיה ריבוי אור חלילה, כן? צריך את הדין, צריך את הצמצום. אבל דווקא פה גוף הצמצום נמצאת. כשאתה מצטמצם לראות, הנה, ילד שואל אותי מה השעה, אתה מצטמצם, ואתה רואה, תראה איזה חסד השם עושה איתי, מזכה איתי עם חסד. אתה לא מבטל את זה, זאת אומרת, בסדר, הוא שאל, אז מה? אז הוא שאל, נו, אז מה? ביג דיל. אז עניתי לו, אז מה? לא, לא. תתבונן, תסתכל בצמצום, יש פה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותך במשהו. זיכה אותך במצווה. הרי כל משיכה שאדם, הרבינו אומר, כל משיכה שאדם מושך את עצמו מהרע לטוב, מאוד מאוד יקר בעיני השם. אז תצטמצם, תראה. תצטמצם, אתה שומע יהודי או מברך, אז תשתוק רגע אחד. תגיד לחבר, סליחה, בוא נתפוס ברוך הוא ושמו אמן. מבינים? זה, במידה מסוימת, יש פה צמצום. אבל צמצום של חסד. יש חסד. ומילה מתחיל, יפתח לך רחמים וחסד, כמו שרב נתן אומר פה, ועל ידי בחינת אלו עשרות, כן, שאתה מסתכל על הנקודות הטובות, נמתקים כל הדינים, ונמחלים כל העוונות, ונמשכים כל החסדים והטובות על ישראל. אז יש עולם שם, עתיק יומין שם, זה הכל מוכן. אבל אתה רוצה להמשיך את זה עליך? תתחיל, גם אתה תלך בדרך הזה, אז אתה תמשיך. וזה בחינת מן המיצר קראתי כה. כן, אמרנו אתמול בבוקר, הלל, אמרנו פרק קוף י' ח'. מן המיצר קראתי כה, הוא מבואר בכוונות, בכוונות אריזל, שמיצר זה אותיות צמר. מה זה הצמר הזה? בחינת צערות, שהם בחינת תיקוני דיקנה אין שם. אין שם בכוונות אריזל. היינו כנזכר לאל. מה זה צמר? צערות. ששערות הדיקנה קדישה, השערות של הזקן הקדוש, שהם, מה זה הדיקנה קדישה? שהם כל המידות של רחמים, של י' ג' מידות של רחמים. מאיפה זה נמשך, רבותיי, אומר אריזל? על ידי בחינת מן המיצר קראתי כה. מה זה? כך אומר אריזל, אבל אנחנו לא מבינים מה זה אומר לנו. אריזל אומר, שמאיפה נמשך העשרות הקדושות של התיקון הדיקנה של 13 מידות של רחמים, מאיפה זה נמשך? מן המיצר קראתי כה, שמיצר זה אותיות צמר. מה זה אומר לי? אתה מבין משהו? לא מבין כלום. בא רבי נתן ומפנח לנו מה כתוב כאן בכוונות אריזל, שנוגע לכל אחד ואחד מאיתנו למה יישאר. דהיינו, אומר רבי נתן, דהיינו על ידי שאדם מנתק עצמו כחוט השערה מגשמיותו להשם יתברך. דהיינו, כשאדם נמצא במיצר גדול, הן בגשמיות, הן ברוכניות, והתאבות והסתרה מתגברים עליו. כמו שמתגברים, עד שאין לו דרך לנטות ימין ושמאל, בבחינת כל רודפיה היא סיגועה בין המצרים, עד שנדמה לאדם הזה שאפס תקווה חס ושלום.
דהיינו בקיצור, במילים אחרות, במילים יותר פשוטות, הוא נמצא בצינוק. כאן, בבית צוהר, בבית ליט, כן? נמצא בצינוק. אבל בצינוק כזה שאין לו דרך לנטות ימין ושמאל אפילו. כזה מיצר הוא נמצא. והוא בעוצם דוחקו ומיצרי נפשו פונה להשם יתברך וצועק אליו יתברך מנעמי יצר, בחינת מנעמי יצר קראתי כך. אומר רבי נתן, אף עוד פי שמה שפונה עצמו להשם יתברך הוא רק איכות השערה. כזה בן אדם מסכן שנמצא וכאילו נקלע, וכזה מצב, וכזה מיצר, נו הוא יכול לצעוק לשם בכלל? בקושי, בקושי, מונח עליו טונות של אופרת, מונח על הפה ועל הלב ועל הראש. נמצא בטמטום גדול עכשיו. הוא יכול לפנות את השם? ובכל זאת הוא מתגבר, בכל הכוחות הוא מתגבר, הוא עושה איזו גניחה, אוי אבא, אוי אבא. אז כמה הוא פנה לקדוש ברוך הוא? כחוט השערה. אבל פי שמה שפונה עצמו לשם יתברך הוא רק כחוט השערה, הוא יקר בעיני השם יתברך. ונעשה ממיצר צמר, מה שאריזל אומר. עכשיו, מאיר לנו מה אומר אריזל. אריזל אומר, מן המיצר קראתי כה, אומר אריזל, מיצר זה אותיות צמר, שמאיפה נמשך? ה-13 תיקון הדיקנה, ה-13 מידות של רחמים, מהמיצר שזה אותיות צמר. מה זה אומר לי? מה זה בשבילי למעשה? אז בא רבינו ומסביר לנו מה זה למעשה. כשאתה נמצא וכאילו מיצרים, התאבות עשית רחם מתגברים עליך, וגם יש לך בעיות עם פרנסה או שלום בית או כל בעיה אחרת, אתה נמצא כמו בצינוק, ואתה מן המיצר הזה, אתה קורא לקדוש ברוך הוא, פונה לקדוש ברוך הוא כחוט השערה, החוט השערה הזה, מזה נעשה 13 מידות של רחמים. ונעשה ממיצר צמר, שהם בחינת שערות, בדיקנה קדישה, שזה 13, ששם כולו רחמים, וטוב, ששם נתבחין הכל לטובה, וזכות כידוע. אבל עוד פעם, זה תלוי בך גם כן. שמה סידרת הכל. אתה צריך עכשיו למשוך את זה אליך. איך תמשוך את זה אליך? שגם אתה תתחיל להסתכל ככה. שתתחיה, וואי, וואי, תראה, תראה, יהודה, תראה, אני נמצא בכזה, בתכלית דיוטה התחתונה, ותראה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לצעוק אליו פעם אחת, שתבח שמו. אז אתה מסתכל על עצמך בעין טובה. אז עכשיו אתה ממשיך עליך מחילת אבונות, שכבר נמחה לך. אבונות שלך נתהפכים לזכויות, וכל הדינים נמתק ממך, ונמשך עליך כל הטובות והחסדים. אתם שומעים? אתה רואה את עצמך מלא תאוות רעות, מלא חטאים ואבונות ופשעים, והיצר רוצה עכשיו להפיל אותך לגמרי, להגיד לך, אתה כזה, אז אל תלך היום לשיעור של גמרא, אל תלך היום למנחה בזה, ואל תעשה זה, גמרנו, אתה בין כך לא שווה. בחודש אלול כבר עבוד, זה, גמרנו. בסדר. אם אתה תלך בדרך הזה, השם מרחם. זה מה שאתה ממשיך על עצמך, השם מרחם. אבל אם אתה תתגבר על זה, וכמובן רבותה, אין לנו כוח לבד להתגבר על זה. אלא בכוח הצדיק, בכוח הבן הקדוש, אנחנו מקושרים אליו, ולומדים את התורות שלו. וצריכים לחזור על התורות האלה ולהתפלל על זה, שנזכה באמת גם אנחנו להסתכל ככה. אז אתה ממתיק ממך את כל הדינים, ממשיך עליך כל הטובות והחסדים, ונמחלים לך כל העוונות, ונתפכין לזכויות. עכשיו אומר רבי נתן, וזה נסיים כבר, וזה בחינת חוט של צמר ביום הכיפורים, שהיה מלבין האבונות של כל השנה. רבי נתן פה הולך לספר לנו, יום הקדוש והנורא, יום אחד בשנה, יום הכיפורים, שכל העולם גועש ורועש ביום הזה, שאפילו יש יהודים שלא זוכים להגיע כל השנה לבית המדרש, אבל ביום הקדוש והנורא הזה מגיעים. למה כולם יודעים שביום הזה הקדוש ברוך הוא מוחל אבונות? אומר רבי נתן, מאיפה נמשך המחילת אבונות של יום הכיפורים? מאיפה זה נעשה? מאיפה זה? הוקוס פוקוס כזה? מה? מאיפה זה נהיה? אומר רבי נתן, וזה בחינת חוט של צמר ביום הכיפורים, הרי לקחו שני סעירים, שני סעיר עיזים, אחד לשם ואחד לזזל. כן? ואיך היו עושים את שולחים אותו לזזל שם? עם חוט של צמר, שהיה צבוע אדום,
קושרים אותו, כן, וככה זורקים אותו, והחלק אחד נשאר על ההר שם, על הצוק שם למעלה, הוא מתפרק לגמרי, והחוט הזה נהפך לבן, שזה מראה שהבונות של עם ישראל התחפרו. אם ידימו כתולה, כצמר יהיו. אז מאיפה זה נע? מה זה החוט החסד? מה זה החוט של צמר הזה? זה פה בגשמיות, נכון, זה צמר, אבל מה זה שם למעלה? איפה יש שם החוט של צמר למעלה ביום הכיפורים? הרי זה הכל נמשך מלמעלה. מאיפה יש שם החוט? פה יש לנו רחילים, עיזים, כבשים. מאיפה הקדוש ברוך הוא משם משיג צמר? לעשות את החוט של צמר הזה, שיתהפך ללבן, שזה ימחל עוונות. אומר רבי נתן, כי עיקר סליחת העוונות ביום הכיפורים נמשך על ידי בחינת זאת, על ידי שהשם יתברך מוצא בישראל, אפילו באחותים השם יציל אותנו כמה וכמה שרות טובות. מזה למעלה נעשה החוט של צמר של יום הכיפורים, שעל ידי זה נמחל עם עוונות. מאיפה נעשה החוט הזה? מהשרות של כל עם ישראל שהקודש ברוך הוא, ברוב רחמיו ובחסדיו, מתי כלפי חסד, הוא מסתכל רק על הטוב של עם ישראל. מזה נעשה החוט של צמר למעלה, שעל ידי זה נמחל עם עוונות של עם ישראל. אתם שומעים? שעל ידי זה מאירין השערות העליונות, שהן בחינת תיקוני דיקנה, בחינת צמר כנל, שעל ידי זה מכיל את כל הבנות, תהילי לפלאות, ממש, מוסק מדבש, שפסה עם ישק, שתבח שמך לעד בעולם, שנתת לנו לכזה רבי, לכזה רבי נתן, מה היינו עושים? מה היינו עושים? תראו, העולם, אני אומר לך מה שמגיד, מגיד מישרים, ידוע מפורסם, אומר מפורש, אלו זכרונו לברכה, מת, כבר נמצא בהר הזיתים שם, מת, אפילו לא יודעים איפה הקבר שלו. אפילו זה לא יודעים אפילו. פחות תעלו על הקבר של חודש אלול. אין אפילו הקבר. ולא ידע איש מקום קבורתו של חודש אלול. עד כדי ככה הסתר פנים של חודש אלול היום. אבל בברסלב הוא חי וקיים חודש אלול. איך הוא חי וקיים אצלנו? פשוט, רבינו גילה לנו דרך נפלאה. דרך השדשה, שהיא דרך ישנה מאוד, עתיק יומין. מה הדרך היום של תשובה? תסתכל על הטוב, תסתכל על הטוב. אל הקדוש ברוך הוא גם כן מסתכל על הטוב. ויש בעולם העליון שם, בעתיק יומין שם, הכל מסודר, עתיק מסודר בשבילך. רק תבוא תיקח את זה, איך אני אבוא לקח את זה? שגם אתה תתנהג כמו שמתנהגים שם, אז תמשוך את זה עליך. אבל אם אתה מתנהג כמו הבתי דינים, שלמעלה, ששם באמת דנים אותך לחובה, אז זה מה שאתה מקבל. אז רבותיי, פשוט מאוד. קל ופשוט. ודאי, זה לא קל, זה קשה מאוד. אם עשית חטאים, אז זה קשה מאוד ללמד זכות. אבל בכוח הרבי. כוח הצדיק הזה, שהוא גילה לנו את התורה הזה, שהוא גילה לנו את כל הדרך הזה. בכוחו אומר רבי נתן, יש לנו כוח גם כן ללמד זכות. אבל באמת, לולא הכוח של הצדיק, לא היה לנו כוח ללמד זכות על עצמנו ולא על אחרים. אז רק דין, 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 השם מרחם, השם מרחם. ממש בכוחנו להמתיק את הדינים מכל עם ישראל, ולהמשיך את כל הטוב החסד על כל עם ישראל, ולמחול עוונות של כל עם ישראל, ולהפוך את זה לזכויות, הכל תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו כאן. והכל בזכות הצדיק, בכוח הצדיק. השם ייתן לנו, שבאמת נזכה לחודש טוב ומבורך, נזכה בעזרת השם, ממש לשמוע כל רגע של החודש הזה, להמתיק את כל הדינים, כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ימחל לנו לכל עוונות, בעזרת השם, ונזכה כולנו לתשובה שלמה, לתשובה מאהבה, שזדונות נתהפכו לזכויות, נזכה כבר שתכלה שנה וכילותיה, תחל שנה וברכותיה, נזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה, בספרן של צדיקים אמיתיים. אמן. אמן, כן יהי רצון. מחפשים שמחה אמיתית? אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק? חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שום רסלב.